לפני 5 שנים הקמנו את המרכז לקיימות שכונתית בבאר שבע, עשינו הקרנות של עשרות סרטים, הקמנו 2 עסקים חברתיים, עשינו המון דברים, ועכשיו אחרי 5 שנים יש כ-15 מרכזי קיימות שכונתיים בארץ, שעובדים עם קהילות ועם רשויות כדי לייצר את העירוניות המתחדשת הזאת, הסביבתית והקהילתית והכלכלית בתוך השכונות. אם אתם שואלים אותי אם נגמר לי התיאבון, כמובן שלא, כי החזון שלנו מדבר על מרכז קיימות שכונתית שפועל בכל שכונה ושכונה, לפחות בפריפריה של הארץ, אם לא בכל הארץ. ויש לנו עוד הרבה מה לעשות בתוך השכונות שאנחנו כבר פועלים בהן, להעמיק את העבודה, לשתף יותר שותפים מתוך השכונה שהם תושבים, לעשות חיבורים הרבה יותר עמוקים עם הרשויות, כדי לייצר דברים יותר נכונים ויותר מקיימים ויותר עמוקים. ובשביל כל הדברים האלה צריך משאבים והמון משאבים. עכשיו, משאבים יש 2 דרכים לייצר אותם. הדרך הראשונה זה להביא משאבים מבחוץ. אחד, זה לא כל כך מקיים, כי כשאני מביא את זה בחוץ, אני מביא את זה במקום אחר, והסמיכה שלנו היא קצרה. אני יכול לנסות להביא את זה מהמדינה שלנו, אבל שר האוצר שלנו עדיין שואל איפה הכסף, אז שם לא כדאי. אפשר לנסות לעשות זה עם פילנטרופיה, אבל פילנטרופיה גם ידה קצרה מלהשיג, ואי אפשר לייצר על זה אינסוף דברים, ואפשר להקים עסקים חברתיים. כמו שאמר פה ידידנו על עסקים חברתיים, זה לא כל כך פשוט ויפה ורומנטי כמו שזה נראה. אתה מקים עסק חברתי, ואחרי זה אתה מוצא שאתה עובד מאוד קשה כדי להשיג את הכסף. האפשרות השנייה להשיג משאבים, זה לגלות האם יש לנו משאבים בתוך המקום שבו אנחנו עובדים. משאבים שעוד לא ניצלו אותם, ושהם בעצם מתחמקים לנו מתוך החורים של הדלי הזה החוצה לפני שתפסנו אותם. וכשאנחנו נזהה את המשאב הזה, אנחנו נשתמש בו, זה כאילו משהו שעומד לנו בפנים, אנחנו יכולים לזהות אותו ולהשתמש בו. ואני זיהיתי משאב אחד שאני רוצה מאוד לשתף אותו איתכם, ובעצם המשאב שאנחנו זיהינו זה הזבל. לא, התוכנית העסקית שלנו לא עוסקת בלשווק מיץ זבל, אל חשש. בעצם זבל שווה המון כסף. פעם אחת הוא שווה המון כסף כי החומר גלם הולך ונעלם בעולם שלנו, ולכן הוא לאט לאט נהיה יותר ויותר יקר. אנחנו יודעים את זה על מתכת, יודעים את זה על טקסטיל, יודעים את זה על נייר, והעסק הזה רק הולך ולעלות. ופעם שנייה, זבל עולה המון כסף, מכיוון שהוא עולה לרשות המון כסף לטפל בו. כל רשות מוציאה משהו כמו בין 350 ל-700 שקל לטון טיפול בפסולת, תלוי איפה אתם נמצאים, כמה רחוק אתם מהאתר הטמנה ומה היכולת מיקוח שלכם מול האתר. ובעצם זה כסף שאם אנחנו נדע, אם אנחנו נעזור לרשות למצוא את הדרך שבה אנחנו בעצמנו בתוך הקהילה נטפל בפסולת, בעצם אנחנו רוצים להגיד לרשות, תנו לנו לטפל בפסולת בעצמנו, ותנו לנו את הכסף שעלה לכם עד היום לטפל בו. בעצם היום הרשות, כשהיא עוסקת בטיפול בפסולת, ועכשיו נכנסים לכל הנושא של ההפרדה במקור, אז יש לנו את התושב שהוא מתבקש להתגייס ולהפריד את הפסולת, ובעצם זה סוג של כאב ראש לא קטן. יש את הרשות שמצופה ממנה להוביל את כל המהלך הזה, וגם בשבילה זה כאב ראש לא קטן, ובעצם לא התושב ולא הרשות לא מרוויחים מזה שום דבר, חוץ מכאב ראש. מי שמרוויח זה אותם תאגידים שהם לוקחים את העבודה, לטפל בפסולת, וגם מובן את כל הכסף. אז אנחנו רוצים לייצר פרויקט אחר שמסתכל על ההון הזה בצורה אחרת, ובעצם מאפשר לנו לקבל את הכסף של הארנונה שלנו בחזרה. אז בואו ניקח שכונה לדוגמה, נראית כמו שכונה שלי, שכונה ד' בבאר שבע. לקחתי 10,000 תושבים, השכונה שלנו זה 20,000 תושבים, ירוחם זה רק 10,000, אבל בואו ניקח 10,000 רק כדי שיהיה טוב החשבון, כי אני ומתמטיקה לא מי יודע כמה. אז 10,000 תושבים מייצרים משהו כמו 8 טון חומר אורגני ביום. לטפל ב8 טון חומר אורגני ביום זה לא כך פשוט, אז נעשה כמו שמיטב מצביעי העולם אמרו, נפריד ונמשול. ניקח, במקום את כל השכונה הזאת שזה משהו גדול, ניקח בניין אחד, וליד כל בניין נציב קומפוסטר קהילתי. אנחנו מטפלים כל פעם ב50 תושבים שמייצרים לנו משהו כמו 40 קילוגרם חומר אורגני ביום. 40 קילוגרם חומר אורגני ביום בעצם מאפשרים לי לטפל בקומפוסט מבלי לקבל אישורים של משרד הבריאות, מבלי לדבר עם המשרד להגנת הסביבה, ואני מדלג על המון משוכות שיזמים סביבתיים מתעסקים בהם כשמנסים לטפל בקנה מידה גדול של זבל.
40 קילוגרם חומר אורגני ביום מאפשרים לי לטפל בקומפוסט בלי להסתבך, לא עם ריחות, לא עם מזיקים ולא עם שום דבר. תשאלו אותי איך אני יודע, פשוט כי אנחנו עושים את זה בשכונה ועושים את זה בעוד הרבה מקומות אחרים בארץ. העסק הזה עובד, תאמינו לי. כדי שזה יעבוד טוב צריך להיות בן אדם שמטפל בקומפוסט כל יום. מי יעשה את זה? אז בשביל זה קראנו לנאמן הקומפוסט. נאמן הקומפוסט גר בבניין שלו, הוא מטפל בקומפוסט כל יום. כדי שהוא יעשה את זה על בסיס קבוע ולא יתייאש אחרי יומיים, אנחנו משלמים לו על זה כסף. הוא בעצם עובר פעמיים ביום ל5 דקות, רואה שהחומר מכוסה, אם מישהו טעות זרק איזה שקית אז הוא אוסף אותה החוצה, ובדרך הזאת אנחנו יכולים להגיע להפרדה ולקומפוסט נקי מאוד, דבר שאנחנו לא מצליחים להגיע אליו בארץ בכל ההפרדות הגדולות שהמשרד להגנת הסביבה מוביל. בנוסף לזה, אותו נאמן קומפוסט גר בבניין, הוא פוגש את התושבים יום יום. זה לא איזה סטודנט שקיבל 25 שקל לשעה כדי לדפוק פעם אחת בדלת ולהגיד שלום, העירייה שלכם התחילה להפריד, בואו תצטרפו. אלא זה מישהו שכל יום פוגש אתכם ואומר לכם, חבר'ה, להפריד, מה קורה? עכשיו, מאיפה אנחנו הולכים לשלם את הכסף הזה לבן אדם? אז ככה זה הולך לעבוד. בעצם אמרנו שכל טון פסולת עולה לעירייה משהו כמו 350 שקל. אז 50 שקלים אנחנו נחזיר לעירייה. למה? לא כי מגיע להם, לא כי צריך, לא כי הם לא מרוויחים מהתוכנית הזאת. בכל מקרה, פשוט אני יודע שכדי למכור את התוכנית הזאת לעירייה, אני צריך לעבור דרך הגזבר. אני אגיד לגזבר תעלות כלכליות, כלכלה מקומית וזה, הוא לא יבין. אבל 50 שקלים אולי יבין. 100 שקלים מכל טון שהפרדנו, הולכים לנאמן הקומפוסט כדי שיעשה את זה. כל חודש הוא מקבל, כל טון הוא מקבל 100 שקלים. ו100 שקלים הולכים לארגון, זה מרכז קיימות שיוקם בכל שכונה שיקדם את זה, שזה בעצם לאן זה הולך ל2-3 אנשים שהם מקצוענים לדבר, שהם עוברים בין כל הנאמנים ועוזרים להם להתמודד עם בעיות חברתיות ובעיות של קומפוסט כדי לגרום לתהליך הזה לקרות. בסדר, אז 100 שקל פה, איפה המשמעות הגדולה? בואו נעשה את המכפלות כדי שנקלוט קצת מול מה אנחנו מתמודדים פה. בעצם 10,000 תושבים שמייצרים 3,000 טון בשנה, תכפילו את זה ב-350 שקלים, והנה הגענו ל1,000,000 שקל. 1,000,000 שקל שאנחנו מכניסים לשכונה, או לירוחם, או למצפה, כל שנה. עסק שמכניס לשכונה שלנו 1,000,000 שקל כל שנה. לא מפסיק ולא נגמר. 1,000,000 שקל האלה מתחלקים ככה. זה הולך באמת לנאמני קומפוסט כמשכורת וגם לארגון, ובנוסף לזה אנחנו לוקחים 60,000 שקל ואנחנו מחלקים אותם ל12 חודשים. כל חודש בניין שינצח בתחרות החודשית שלנו יקבל 5,000 שקל. והתחרויות יכולות להיות הקומפוסטר היפה, הבניין שהקים את ועד הבית שמתפקד, האנשים שהעלו הכי הרבה תמונות לפייסבוק שלהם עם פח הקומפוסט, ובעצם אנחנו עושים פה תהליך חברתי מאוד מאוד חזק, גם בתוך הבניינים וגם בין בניינים כדי לייצר את הדרייב הזה, את האינסנטיב כדי להיכנס לתוכנית ההפרדה, מה שלא קורה בתוכניות אחרות. פעמיים בשנה אנחנו נבוא לשכונה ונגיד להם, עמדתם ביעדים שלכם, קחו 50-60 אלף שקל כדי לעשות משהו ברמה השכונתית. וזה מהכסף שאנחנו הרווחנו מעצמנו, מהטיפול בפסולת שלנו, עוד אינסנטיב כדי להניע את הגלגל הזה. וזה בלי לדבר על אותם 1,000 טון קומפוסט שהכנסנו לשכונה כל שנה, שבהם אנחנו יכולים לשתול עשרות אלפי או מאות ואלפי עצי פרי, כדי להניע את היופי של השכונה ואת המזון המקומי ואת כל הדברים היפים שכבר דיברנו עליהם מקודם, שדיברו החברים שלי קודם. וזה מבלי שאני מדבר איתכם על הטקסטיל שאנחנו יודעים למחזר ולעשות מזה עסקים, לא מדבר איתכם על הפסולת האלקטרונית ולא מדבר איתכם על שאר החומרים. לא מספיק לכם 1,000,000 שקל בשנה לשכונה, צודקים, גם לי זה לא מספיק. במקום לשלם לאנשים כסף בשקלים, בואו נשלם להם כסף מקומי, כסף של שכונה ד'. באופן הזה בעצם אנחנו מאפשרים לאנשים לקחת את הכסף הזה ולהשקיע אותו אחר כך בחזרה בעסקים מקומיים, עסקים שאנחנו נגיד, אתם רוצים להיות מסוגלים לקבל את הכסף הזה? מעולה. אבל שימו, אז תחתמו על איזושהי אמנה סביבתית, תחתמו על התו החברתי, ובעצם אנחנו מכפילים את הכסף שלנו. אנחנו כבר לא מדברים על 1,000,000 שקלים, אנחנו מדברים על 2 מיליון ו3 מיליון שקלים, כסף שבסופו של דבר יחזור כארנונה שהעסקים ישלמו בחזרה לעירייה, וגלגלנו את הכסף הזה, את כל הכסף הזה, מבלי שהיינו צריכים להשקיע שקל אחד מהכיס שלנו. כרגע זה חזון, חזון יפה, חזון מוצלח, אנחנו עובדים על התוכנית העסקית שלנו בימים אלו, והשאיפה שלי היא למצוא ראש רשות אחד שיהיה מוכן להיכנס לפיילוט. אני מאמין שברגע שנעשה את הפיילוט הראשון, תמונת המחזור בארץ תשתנה
בצורה מוחלטת. תודה רבה.